Pidato pertama Yair Lapid, kutip Kitab Imamat. Yair Lapid menyampaikan pidato resmi pertama sebagai Perdana Menteri Israel. Fakta Israel hanya menyajikan pesan penting dari pidato selama 9 menit ini. מדינת ישראל גדולה יותר מכל אחד מאיתנו, חשובה יותר מכל אחד מאיתנו. היא הייתה כאן לפנינו, היא תהיה כאן הרבה אחרינו, היא לא שייכת רק לנו. היא שייכת גם לאלה שחלמו עליה אלפי שנים בגולה, וגם לאלה שעדיין לא נולדו, לדורות הבאים. בשבילם ובשבילנו, אנחנו צריכים לבחור בטוב בשותף, במה שמחבר אותם. תמיד יהיו מחלוקות. השאלה היא איך אנחנו מנהלים אותן, ואיך נוודא שהן לא מנהלות אותנו. מחלוקת היא לא בהכרח דבר רע. כל עוד היא לא פוגעת ביציבות השלטונית ובחוסן הפנימי שלה. כל עוד אנחנו זוכרים שיש לכולנו אותה מטרה. ישראל יהודית, דמוקרטית, ליברלית, גדולה, חזקה, מתקדמת ומשגשגת. האמת הישראלית העמוקה היא שברוב הנושאים החשובים, אנחנו מאמינים באותם הדברים. אנחנו מאמינים שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. הקמתה לא מתחילה ב-1948, אלא ביום בו יהושע בן נון חצה את הירדן וחיבר לנצח בין עם ישראל לארצו, בין הלאום היהודי למולדת הישראלית. אנחנו מאמינים שישראל צריכה להיות דמוקרטיה ליברלית שבה לכל אזרח שמורה הזכות להחליף את השלטון ולקבוע את מסלול חייו. איש אינו יכול לשלול ממנו את זכויות היסוד שלו, את כבודו, את חירותו, את חופש העיסוק שלו, את זכותו לביטחון אישי. אנחנו מאמינים שעלינו לשמור תמיד על עוצמתנו הצבאית. בלי זה אין ביטחון. אני בנו של ניצול שואה, ילד יהודי בן 13 שרצו להרוג אותו ולא היה מי שיגן עליו. אנחנו נגן על עצמנו, בכוחות עצמנו. נוודא שתמיד יהיה לנו את צבא הגנה לישראל, צבא שעוצמתו אינה מוטלת בספק, ואויבינו יראים מפניו. בלילה אחד, בחורף 1944, בגטו בודפסט, סבתא שלי קרא לילד ההוא, אבא שלי. היא אמרה לו, ילד שלי, אתה לא יודע את זה, אבל היום זו הבר מצווה שלך. אני לא יכולה לאפות עוגה, אבא שלך כבר לא יחזור, סבא. נספה במחנה הריכוז מאוטהאוזן. אבל יש דבר אחד שאני יכולה לעשות. והיא הוציאה בקבוקון קטן של בושם שנל 5, שהיה הבושם של גברות אלגנטיות לפני המלחמה. לעולם לא נדע איך היא שמרה אותו כל הזמן הזה. אז היא שברה אותו על הרצפה, והיא אמרה, לפחות לא יהיה מסריח בבר מצווה של הבן שלי. אנחנו מאמינים שישראל היא מדינה יהודית. אופייה יהודי, זהותה יהודית, גם יחסה לאזרחיה הלא יהודים הוא יחס יהודי. ספר ויקרא אומר, כאזרח מכם יהיה לכם הגר הגר איתכם ואהבת לו כמוך. אנחנו מאמינים שכל עוד צורכי הביטחון נשמרים, ישראל היא מדינה שוחרת שלום. ישראל מושיטה ידה לכל עמי המזרח התיכון, כולל הפלסטינים, ואומרת, הגיע הזמן שתכירו בכך שלעולם לא נזוז מפה, אז בואו נלמד לחיות יחד. אנחנו מאמינים שיש ברכה גדולה בהסכמי אברהם, ברכה גדולה בתנופה הביטחונית והכלכלית שנוצרה בפסגת הנגב עם האמירויות ובחרן, מצרים ומרוקו, ותהיה ברכה גדולה בהסכמים שעוד יבואו. עם ישראל לא לבדה דשכון. תפקידנו להמשיך ולחזק את מעמדנו בעולם, את יחסינו עם ידידתנו הגדולה ארצות הברית, לרתום את הקהילה הבינלאומית למאבק באנטישמיות ובדלגיטימציה של ישראל. אנחנו מאמינים שתפקיד השלטון לשמור על החוק, ותפקיד החוק לשמור על השלטון. החוק הוא מה שמגן עלינו מפני שחיתות ואלימות. בית המשפט הוא מי שמגן על החלש מפני החזק. החוק הוא הבסיס לחיינו המשותפים. אנחנו מאמינים שהכלכלה הישראלית צריכה להיות מבוססת על עקרונות השוק החופשי, על היצירתיות והדינמיות של הטכנולוגיה הישראלית. אבל תפקידנו
לשמור על אלו שאין להם. לתת לכל ילד, בכל מקום, הזדמנות הוגנת. אנחנו מאמינים שהאיום האיראני הוא האיום הראשון במעלה על ישראל. נעשה כל מה שדרוש כדי למנוע מאיראן להגיע ליכולת גרעינית או לבסס את עצמה על גבולותינו. אני עומד לפניכם ברגע הזה ואומר מכאן לכל מבקשי רעתנו. מעזה ועד טהרן, מחופי לבנון ועד סוריה. אל תנסו אותנו. ישראל תדע להשתמש בכוחה למול כל איום ומול כל אויב. אנחנו מאמינים ומתפללים יחד לשלומם של החיילים והשוטרים שלנו, באוויר, בים וביבשה, ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפני. צור פה טוב משותף, אנחנו זקוקים אחד לשני. ילדינו מסתכלים עלינו. מה אנחנו רוצים שהם יראו? אנחנו רוצים שהילדים שלנו יראו שעשינו הכל כדי לבנות יחד ישראל יהודית ודמוקרטית, חזקה ומתקדמת, נדיבה וטובה. רק ביחד ננצח. תודה רבה. Ayat yang dikutip Yair Lapid berasal dari Imamat 19 ayat 34. Orang asing yang tinggal padamu harus sama bagimu seperti orang Israel asli dari antaramu. Kasihilah dia seperti dirimu sendiri, karena kamu juga orang asing dahulu di tanah Mesir. Akulah Tuhan Elohimmu. Israel bukan negara apartheid, karena firman Tuhan menegaskan perlakuan yang setara terhadap orang asing. Itulah Israel, bangsa yang harus menjadi terang bagi dunia. Salam damai dari Fakta Israel.